מזמור ג' מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. אדוני, מה רבו צרי, רבים קמים עלי, רבים אומרים לנפשי, אין ישועת לו ואלוהים סלע. ואתה, אדוני, מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי. קולי אל אדוני אקרא, ויענני מהר קודשו סלע. אני שכבתי ואישנה אקיצותי, כי אדוני ישמחני. לא אירא מרבבות עם, אשר סביב שטו עלי. קומה אדוני הושיעני, אלוהי, כי הכית את כל אויבי לחי. שיני רשעים שיברת, לאדוני הישועה, על עמך וירכתך סלע.